עכשיו. יופי, אז קודם כל, ברוכים הבאים לכולם. אני גם אעשה, הכנתי עד שעשיתי מצגת והכל וזה, אז כדאי שגם נראה אותה. בואו נראה, אתם רואים את המצגת שלי, כן? כן. כן, יופי, בסדר גמור. אז ברוכים הבאים למי שהגיע, וכמובן ברוכים הבאים, או ברוכים מי שמקבל גם את המצגת הזאת אחר כך. ואני רוצה להזכיר שאנחנו בעצם נמצאים במפגש מספר 2 מתוך 3 מפגשים שאנחנו מארגנים. המפגש הקודם היה ביום ראשון שעבר, והמפגש הבא יהיה ביום ראשון הקרוב. שאלכס, אתה השגת כנראה את המנכ״ל שלך ואתה משתתף לפניו. אתה יכול עכשיו בגאון גם להגיד לו את זה, ליגה, למסור לו גם דרישת שלום חמה מאיתנו פה, מכולנו. אני אחכה להקלטה. אתה חייב הוכחה אחרת, אתה מכיר את יגאל, הוא לא יתרשם מזה שתגיד לו משהו, בטח לא תכתוב לו על זה משהו. נכון. ונמצא איתי גם טירן לוי, מי שמנכל את אלקטרה טכנולוגיות, נכון טירן? והיית סמנכ"ל מחירות בתפקידים רבים, בין השאר גם בבינת ובתלדור. ואני הייתי שמח אם תוכל ככה ממש בקצרה להציג את עצמך לאנשים. מכירים אותך כן, אבל ממש בקצרה אם אפשר נשמח. אוקיי, אז שמי טירן לוין, ב-25 שנה האחרונות מבצע מספר תפקידים, השני האחרונים שבהם כמנכ״ל, צמחתי ממכירות, ובעצם הבאתי הרבה מאוד שיטות של כלים, של מתודות לעולם של המכירות, שהפך להיות יותר ויותר מקצועי ויותר ויותר שיטתי, ובעצם זאת המומחיות שלי וזה מה שאני עושה, וגם שם אני מתמקד, זה גם מה שאני אוהב. והיום ההתמקדות היא בסטארט-אפים, נכון, טירן? היום אני מלווה סטארט-אפים בישראל, בעיקר מהכיוון של בניית תוכניות עסקיות, הכתרה של המוצר לשוק, כיוון של המחירות, של תוכניות העסקיות וכדומה. אז קודם כל, תודה טירן שאתה נמצא פה איתנו. קודם כל, ברמה האישית זה גם מה שנקרא כבוד, אתה גם מכיר את מי שייסד את אפקטי ואת נתן, כן, אז כך כן. שאנחנו שמחים שאתה פה איתנו. וממש בקצרה, כדי שזה יהיה, תמיד תהיה מצגת קצרה, אז יש לי תמיד בדיוק 4 מספרים, כמו עורך חשבון, אני בן 50, מאחורי המספר 5 תורידו 0 זה 5 ילדים, למעלה מ-20 שנה, כן, כן, אבל עזוב, זה, אתה יודע, זה מאוד, מאוד היה לי קשה, כן, הלידות היו לי מאוד קשות, אני תמיד אומר בציניות רב, בוא נעשה סדר, נזכור מי אני פה במשוואה, למעלה מ... ואלכס, אתה כבר מכיר את הבדיחות האלה שלי מהעבודה המשותפת, למעלה מ-20 שנה של ניסיון של מכירות ב-B2B, זאת אומרת, כל חיי עבדתי ב-B2B, זאת ההתמחות העיקרית שלי, אני תמיד אומר שהבית ספר הטוב ביותר היה אורקל, כי שם כמעט 14 שנה למדתי בעצם מכירות, משם צמחתי, ויצא לי גם, איך נקרא לזה, יצא כך, כך יצא, איך הלך המערכון, כך יצא. יצא, כך יצא שגם הייתי שותף והובלתי הקמה של 5 מרכזי מכירות באירופה, שהגדול ביניהם גם הגיע ל-400 איש. ותמיד זה התחיל מבן אדם וחצי, והיה כבודו, מה שנקרא, עבדכם הנאמן, ובסוף גם הגיעו אנשים שידעו לעשות עבודה יותר טובה ממני. אז זה ממש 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 בקצרה עליי, ואני רוצה להזכיר שכל המטרת על שלנו כאן, של כל הוובינרים שאנחנו עושים, היא פשוטה, אנחנו רוצים למכור יותר. עכשיו, כמובן שכולם רוצים למכור יותר, אני לא מכיר מי שלא רוצה למכור יותר, אבל אני רוצה להזכיר שאנחנו מדברים א' על שיטה סדורה, ועל ביחד. מה שנקרא, חלק מהשיטה או חלק מהמתודה הזאת, שתכף גם נעבור עליה בקצרה וגם נצלול תוך כדי זה לשאלות, זה עבודה בממשקים, שזה מה שאומר ביחד. ושוב, ביחד, ופה אלכס, אני, מה שנקרא, אזמין אותך בכמה הזדמנויות גם להראות את זה, איך עשית בפועל, אוקיי, מהזווית גם האישית ומהסיפור שלך, שבסופו של דבר מי שמוביל את המחירה מההתחלה ועד הסוף, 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 עד שהכסף עובר בבנק, זה איש המחירות שלוקח, נקרא לזה, ומערב את מה שנקרא סטייקהולדר, זה בעלי העניין בעסקה הספציפית, גם אצלו בחברה וגם אצל הלקוח לאורך הזמן. וגם לאלכס וגם לי, ובטח לטירן פה יש סיפורי קרבות ארוכים מאוד,
אוקיי? הסיפור שלי הארוך ביותר מתמשך על 18 חודש, שלא בא לי חיים, טבע עשו לי אותם, עשו לי אקמול מה שנקרא, אבל זה היה וואחד פרויקט של Sales Distribution, שיכולתי להגיד שזה לא מעניין אותי, אבל הבנתי שאם אני לא אעשה את זה, ברמה יומית, אם אני לא אתאם את האיש המחירות מגואטמלה, הנה רק שנייה אחת אני רואה שיש לי עוד כאן מישהו, אני אכניס, דפנה. אוקיי. בסדר? אם אני לא אלווה את זה, זה לא יקרה, ואנחנו תכף גם ניכנס לזה. אז ממש ממש, בקצרה, הנה המתודה. בסדר? וטירן, אתה מן הסתם מכיר ומוביל מהלכים כאלה, והובלת מהלכים כאלה. ובואו נסתכל על מה אנחנו רואים פה. אז ממש בפחות מדקה. ואני מקווה, אתם רואים את העכבר שלי על המסך? כן. כן, מעולה. אז אני אומר, יש לנו פה 10 נקודות. מה יש פה? יש לנו פה את השלב של קביעת היעדים אגרסיביים וריאליים, כדי לוודא שהעסק עומד, מצליח ושורד ברמה הכלכלית. בסדר? וגם בימי קורונה עכשיו אנחנו רואים שיש יותר ארגונים שאומרים, רגע, הבנו, אנחנו לא מוכרים מספיק, כי אולי לא ניהלנו את המחירות, אז כדאי שנעשה את זה, וזה מתחיל מפה. איך אנחנו מנהלים בכלל את הפייפ שלנו? להתוקש באיזו הסתברות הופך להיות ליד להזדמנות, ואם כבר החלטנו שזו הזדמנות, בואו ננהל אותה, ואגב, היום אני רוצה להתמקד באזור הזה, ותכף נבין ואני אקשור את זה למטרת הפגישה. האם יש לנו מכונה שכשלוחצים על כפתור זה מייצר תוכנית תגמול, שיודעת לערב את כל האנשים בחברה, ואני מזכיר, אני מגיע מאורקל, ובאורקל תמיד הבדיחה הייתה, גם לשומר בכניסה יש יעד מחירות, וכדי שהוא יקבל את המשכורת שלו יודע לעשות את זה, ואני חושב שאחד הדברים הגדולים בתאגידים הגדולים האלה, זה שהם בונים קומפלנס, תוכניות תגמול מדהימות. איך מתרגמים את זה? הנה עכשיו אני אראה את אלכס, בטח לא מפסיק לחייך, כי בדיוק מה שנקרא גם על זה דיברנו בלי סוף. איך אנחנו מתרגמים את כל מה שראינו עד עכשיו לתוכנית מחירה, שבסוף יורדת לרזולוציה של מה אני עושה ביום שלישי בעוד 6 שבועות, ביום שלישי בבוקר ואחרי צהריים, כדי לקדם וליישם ולהביא לכדי מימוש את ההזדמנויות שלי. כשאני עובד בתוך מערכת CRM, וזה לא מעניין אותי כרגע אם זה סיילספורס או כל מערכת אחרת, מה שנקרא נהוג לדבר סיילספורס כמו ג'יפ או כמו פריג'ידר, אבל אני אומר, כשמדברים על מערכת CRM, איזה סט דוחות מינימלי אני צריך כדי לשנע מידע איכותי בארגון? איך אני הופך, והנה עכשיו עוד חיוך מאלכס, תודה רבה אלכס, חייך, איך אני הופך את ההזדמנות לבקר לקוח, לא רק לטפל נקרא לזה הרי אני יודע שכולנו, אנשי מחירות, אנחנו עוברים לבקר את הלקוח בשתי הזדמנויות. או שאוספים צ'ק, או שבאים לטפל בבעיה שכבר אני יודע שפתרתי אותה, אז אני אוהב לבוא לבקר אותו. אבל אני בטח לא אוהב לבוא לבקר אותו כשיש בעיה ממש גדולה ומהותית, זה אחד, בואו לא נשקר לעצמנו. ודבר שני, גם איך אני לוקח כרגע את הביקור לקוח הזה והופך אותו להזדמנות, לייצר הזדמנות או נוספת שתכף אנחנו נדבר עליה. שגרות עבודה, איך אני בכל זאת מייצר מערכת בקרה, סבירה והגיונית, ולא כמו שבדרך כלל אנחנו פוגשים, כשאנחנו מגיעים לעבוד עם ארגונים, שיש יותר פגישות מאנשי מחירות, או יותר פגישות משעות ביומן, וכולם רוצים רק להתעדכן מה שמשאיר פחות זמן, וכמובן שכל מה שקשור בעבודה משותפת, עם ארגונית, כדי לוודא שכשלקוח מתקשר, מדבר עם השירות לקוחות, זה כאילו דיבר איתי. זוכרים הכל, יודעים הכל, וכל הארגון, אני רוצה לדבר רגע שנייה אחת ברמה אגואיסטית, אני כפונקציית המחירות, כל הארגון עומד מאחוריי. עכשיו, זה לא שהוא עומד מאחוריי, אבל יש את עבודת הממשקים הזו עליה אנחנו מדברים. אז מה שנקרא, לכאן או מכאן אני צולל פנימה. ומה שנקרא, אני רוצה רגע לקשור את זה לרמת הכותרת. כל מנכ״ל שהתחלתי לעבוד איתו, התלונן בפניי, שאנשי המחירות לא מספיק אקטיביים. בסדר? זה אנחנו מכירים. אלכס, אתה שמעת את זה, טירן, אני רואה מחייך, כבר התחלתי לגרום לטירן לחייך, שתחייך קצת. תכף יש לי כמה שאלות אליך שנוכל להתחיל את הדיון. כשאני שאלתי אותם, תגיד לי מה שנקרא, איזה תשובות אתה שומע, בסדר, בדיון הזה, אז היו אומרים לי, מספרים לי סיפורים. בסדר? אני מציע את הסשן הזה כאיזשהו סשן שמעורר יכולת להתחיל מה שנקרא לקבל שליטה על הנושא הזה. אני רוצה להזכיר, אנחנו לא מנהלים תהליכי מחירה, אנחנו מנהלים את עצמנו בתוך תהליך הקנייה של הלקוח. בסדר, זה נורא חשוב לראות את ההבחנה הזאת, וככל שהשנים עוברות, אני מבין את מקומי במשוואה, ומקומי במשוואה, אני גם אקשור את זה, אחר כך זה מאוד חשוב. אם אנחנו רוצים שהלקוח יצליח, אנחנו רוצים לתת לו להצליח, צריכים כמה דברים להיווצר פה. אנחנו צריכים להבין איפה הוא חי, באיזה שלב הוא נמצא. אני רוצה לזרוק כאן גם איזשהו משהו, אנחנו חייבים לתת כלים לאנשי המחירות, לנהל את הסיפור הזה. וזה נקרא ניהול הזדמנויות.
בסדר? ופה אני רוצה, טירן, אני יכול ככה ברשותך להתחיל את הדיון? כן, בהחלט. אז ככה, מה הנקודות שהציקו לך כמנהל, מי שהוביל את המחירות ברמה הבחירה ביותר בארגונים? אתה יודע, קח איזה ארגון שאתה רוצה, קח איזה דוגמאות שאתה רוצה, וכמה שיותר דוגמאות מן הסתם, הפורום פה יעריך את זה, כמנהל, לאופן הדיווח של נהלי המחירות על ההזדמנויות, מה שנקרא, מה הציק לך בסגנון דיווחים? תראה, זה מורכב מתחילת ההזדמנות בכלל, מה הופך להיות להזדמנות, כאילו איך הופכים בכלל ליד, או איך הופכים בכלל איזושהי שיחה, או כל דבר שיכול להוביל לעסקה, איך הופכים אותה להזדמנות, אבל אם כבר יש הזדמנות שסימן אותה, שהזדמנות רלוונטית, בסיכוי של 1% עד 100%, בעצם היינו רואים פערים גדולים מאוד בין הסיכויים שאנשי מחירות שמו, הסבירות, ההסתברות, לזכייה, והלוחות זמנים של ההסתברות של הזכייה, לבין מה שקרה בפועל. ובעצם פה הם נכנסים הכלים של ניהול ההזדמנויות, איך מנהלים באמת הזדמנויות שהן ריאליות, כשאנחנו יודעים לסמן את ההסתברות עד כמה שניתן באחוזים, בהתאם למציאות. כי בסופו של דבר היינו רואים בסוף שבוע, בסוף חודש, בסוף רבעון, לא משנה מתי היינו מחליטים שאנחנו מודדים את עצמנו, היינו רואים פערים מאוד גדולים בין ההסתברות שנכנסה לבין העסקה שנכנסה, בכלל. וזה מתודה ששם באמת היינו צריכים להטמיע הרבה מאוד כלים, וזה בעצם המקום הכי משמעותי של אחוזי ההסתברות. מה שנקרא, הכנת לי, בלי שהכנתי אותך, הכנת לי לבולה, ואני רוצה לשאול, מה היה הקשר, שים לב, בין הגדרת ההסתברות לזכייה לבין המציאות? ואיך האנשים שלך התמודדו עם זה? כי הרי אני יודע, מכיר מה שנקרא, אתה יודע לשאול את השאלות הקשות, איך התמודדו, איך ההתמודדות הייתה כאן? אז כמו שאתה יודע, איש מחירות בסופו של דבר תמיד זה כמו מים שמחלחלים, בסוף הם תמיד מוצאים את הדרך שלהם החוץ ונשפחים לים. אז גם כשההסתברות וגם כשההזדמנות לא הייתה מגיעה, כשהיינו מסיים את זה בקומית, אז זה או אחר, תמיד היה יודע להביא איזושהי עסקה אחרת מאיזשהו מקום אחר. תמיד יש להם במגירה, כמו שאתה יודע, או בבית הם איזושהי עסקה שהם שומרים לרגע שהם צריכים אותו. אבל אם אנחנו ככה לוקחים את הקשר המשמעותי הוא, אז זה בעצם, היינו יושבים בצורה מאוד מסודרת ומתודית, דרך אגב, מתודית והתמדה, זה היפוך מילים, ואני מאוד מאמין גם במתודה וגם בהתמדה, אם תיקח את המילה של התמדה או מתודה, זה בעצם אותה מילה בהיפוך אותיות, ובעצם כשהיינו מחברים את שני האלמנטים של התמדה והמתודה שקבענו לעצמנו, ככה הצלחנו להגדיל את אחוז ההסתברות עד כדי שזה נחשב גבוה מעל 30%. כלומר, מעל 30% מההסתברויות היו הופכות לעסקאות, בסופו של דבר, בעניין של ההסתברות, כמה מתוך העסקאות שהיינו מסמנים בהזדמנויות, היו מגיעות ב-30% של הזכייה, הגענו למצב של 50%. אני מזכיר שכשהיינו התחלנו מתוך זה, אז יש לך אוקיינוס שלם, או יש לך יער שלם של הזדמנויות שאתה יודע בכלל איך להתמודד איתו, ולהגיע ל-50% ניצול של ההסתברות, לזכייה, ו-30% זכייה בכלל, מסך כל הזדמנויות, זה סך הכל היה ביפר, מעל המתחרים או מעל השוק. שקרה, תודה. אני רוצה ככה ברשותכם לצלול טיפה פנימה, ולומר, הרי בסופו של דבר, אם אני, מה שנקרא, אתה רואה, בכוונה לא העליתי את השקף הזה, ומה שנקרא, השקף הזה מספר את כל מה שאתה כרגע אמרת. מסכם את זה בצורה פשוטה. ללא ספק, לא כל ידעו הזדמנות. וצריך להבין איך עושים את זה, ואחרי כל הזדמנות לא צריך לרוץ, וזה תפקידנו, זה תפקיד של נקרא לזה, של מנהל המחירות הבכיר ביותר בארגון. בתפיסה שלי זה מגיע עד למנכ״ל, בסדר, טירן, אני חושב שזה החלק מהבליף סיסטם שלך בפרקטיס, אתה גם צמחת אמנם ממחירות, אבל הבנת איפה זה צריך לעשות, וגם הובלת את זה ברמה מקצועית מאוד בארגונים, ופה שאלה שלי, לפני שאני רוצה לתת את המתודה שלנו, שאלה שלי אליך, מה בעיניים שלך זה ניהול הזדמנות מקצועית? אתה היית בנקודה לי במשפט האחרון, תחזור שנית. אני אומר, מה בעיניך זה הזדמנות או ניהול הזדמנות מקצועי? אוקיי, אז יש פה תהליך אחד ארוך, אבל זה מתחיל קודם כל מזה שהם מזהים בכלל עם הלקוח, מה הציפיות של הלקוח, מה הצרכים שלו.
לאחר מכן, האם יש תקציב? יש שאלות ראשוניות שצריך בכלל להבין אותן בתוך הלקוח, לפני שבכלל מתחילים לרוץ. כי לא מעט אנחנו מגיעים לארגונים שמנהל ה-IT רוצה ככה, ומנהל הכספים רוצה ככה, ואיש הרכש בכלל עושה תיחור כי הוא מחפש עכשיו לתחר מתחרה שהוא לא אוהב אותו. יש הרבה מאוד פרמטרים שנזרקות הזדמנויות להעביר, שהן בעצם לא הזדמנויות. אז קודם כל יש את השאלות הראשוניות, הבסיסיות, להבין שההזדמנות הזאת היא הזדמנות רלוונטית, ריאלית, ובאמת הלקוח נמצא שם ומחפש את הפתרון כזה או אחר. אז יש סט של שאלות רלוונטיות שהיינו שואלים אותן ומתוך זה מתקדים הלאה. ולאחר מכן יש תהליך מסודר של ניהול ההזדמנות מתחילתה ועד סופה. כשאני אומר עד סופה זה באמת להוציא הצעת מחיר, כי כבר אחרי זה זה הופך להיות תהליך מחירה. בעצם כל התהליך מהזדמנות עד להוצאת הצעת מחיר ולאחר מכן הוא תהליך מחירה, אבל התהליך של הזדמנות האמיתי הוא עד להגיע להצעת מחיר. ופה יש תהליך שלם של סט שאלות, שהם גם מול הלקוח וגם בתוך הארגון, על מנת להבין שההזדמנות הרלוונטית. דרך אגב, הזדמנות טובה זה הזדמנות של מספר אנשים בתוך הארגון שנוגעים בה, יודעים לומר את אותה תשובה, גם בסט שאלות וגם לאן הולכים, אם זה הפריסייל, אם זה המנהל המקצועי, אם זה מנהל המוצר. זאת אומרת, יש מספר אנשים, כי המחירה היא מחירה צוות, היא לא מחירה של בודד, בדרך כלל, ולכן, כשכולם מתכנסים פנימה לתוך התהליך שבנינו ואומרים אפרוב, אז אנחנו מבינים שההזדמנות הזאת היא ריאלית, ומשם מתקדמים הלאה. תודה. אני רוצה סתם להראות רגע דוגמה, אנחנו תמיד אומרים ש-less is more, אז כדי להשלים את מה שאתה כרגע מסתכל עליו, באופן מה שנקרא לא היפותטי, הדוגמה שאנחנו רואים כאן זו דוגמה שממשית אמיתית על עבודה שעשינו בסלברייט, שזה כבר מזמן לא חברת סטארט-אפ, מדובר על חברה עם כמות צוות גדול מאוד של אנשי מחירות, חברה סופר מצליחה, ואנחנו יכולים לראות אגב שאנחנו עשינו עבודת שיפור, אז הנתונים האלה הם נתונים טובים ומצוינים, ובדיוק דיברת תירן על הנתונים האלה, מה שנקרא, איך לוקחים מתוך 10 הזדמנויות, כשאחוזי הפגיעה הם בדרך כלל בסוף סביב ה-30%, ואיך עולים מעל 50 ומתקרבים ל-60% בתהליך הזה. מבלי לעשות כרגע שום דבר שקשור, נקרא לזה, בכישורי איש אנשי המחירות, כי אנחנו יוצאים לתוך נקודת הנחה שרוב הארגונים שאנחנו פוגשים, יש אנשי מחירות מצוינים, טובים, חזקים, ותיקים. אלכס, אתה פה נמצא מולי, מבחינתי אתה טייפקאסט, אתה יודע, אתה צמחת כמו כולנו כאן מרצפת המחירות, והגעת לניהול בכיר, והיום אתה מתעסק במחירות של בעוד שנתיים וכאלה. אז מה שנקרא, תרגיש חופשי להתערב ולספר ולדבר ולשאול, אתה חלק בלתי נפרד מהדיון, אני משוכנע של אנשים שיקבלו גם את ההקלטה הזאת, יהיה כיף לקבל את האינסייט שלך. אבל לדוגמה הזאת שעשינו כרגע, סתם לקחנו, אני יכול פשוט לדבר על סלברייט, אז אני יכול להזכיר את זה, גם זה בארגונים שונים, זה בדיוק זה. Less is more, על ידי איזושהי מתודה, כמו שטירן ציינת, אנחנו לוקחים את זה כרגע ועובדים באופן שיטתי כדי להגיע למצב שההיט רייט שלנו עובר את ה-50% אחר כך. מבלי לטפל כרגע במיומנות מסע ומתן וכאלה וכו', אני יוצא מתוך נקודת הנחה שכל ארגון שאני מגיע אליו, יכולים ללמד אותי מסע ומתן, אז זה בסדר גמור. אוקיי? ואני רוצה להראות אותה. המתודה הזאת, אגב, שעלה, אנחנו נדבר היום ונציג אותה ממש ככה, מה שנקרא, בקצרה, וטירן אמרת, יש סט של שאלות, הנה השאלות תכף, מה שנקרא, באופן לא קסום מגיעות לכאן. זה מתודה שנקראת SOS, פותחה באוסטרליה, בסדר? וכשמסתכלים על זה, אני אוהב להסתכל על זה כמו סט של 9 שאלות שכופפו אותם ביחד לאיזה מעגל. אני חושב שהחדשנות במודל הזה היא הויזואליות שלו, והיכולת שלנו לייצר שאלות אינטליגנטיות. אני רוצה תכף להראות את זה. אבל 3 השאלות שאותי כמנהל מחירות מטרידות, זה תמיד מתחיל מלמעלה. קודם כל, האם יש לי בכלל פרויקט? שאלה שנייה, האם אני יכול להתחרות באופן אפקטיבי? תכף אני אראה טיפה פנימה. ואולי השאלת השאלות, האם אני מחובר למה שנקרא, לארגון, למבנה הארגוני האמיתי של הלקוח, וזה לא המבנה הארגוני שאנחנו יכולים למצוא בדאנס, אלא זה המבנה הארגוני שאנחנו צריכים להבין, שהוא מבנה קבלת ההחלטות. זה המצב האמיתי, ואלכס, אני משוכנע פה שאתה יכול לתת לנו פה אינסוף דוגמאות על איך יכול להיות שונה לגמרי בין איך שזה נראה על הנייר ואיך זה בפועל, כי זה מה שצריך לעשות, ותרגיש חופשי גם להתערב באמצע. אז אני רוצה לצלול פנימה, אני אקח מקרה אמיתי.
וכבר אנחנו רואים כאן, מקרה אמיתי, אם אנחנו רואים מה שקרה, נעלמו לי חלק מהצבעים, מה שהמתודה אומרת, אין הרי אדום זה טוב, לא טוב, ירוק, לא, זה לא זה, זה פשוט המודל מחלק את זה לצבעים, וזה אומר שכל תא שהרקע שלו מוצבע עם צבע, יש לי תשובה חיובית או ידועה לשאלה שנמצאת מתחת לתא הזה, ואם יש לי רק, סימן שאני או לא יודע או שהתשובה היא לא. מאוד פשוט. אוקיי? אז בואו נסתכל רגע מה השאלות שנשאלות בחלק העליון. זה מקרה אמיתי, קייס אמיתי. ותכף אני גם אתן תשובה, מה החלטנו בסוף. אז שלושת השאלות שנמצאות בתוך החלק הראשון של האם יש כאן פרויקט, אני יכול לראות. אחד, האם אני יודע בכלל האם הלקוח יצא לקנות? אם אני מבין למה הוא יצא לקנות, אגב, אם אני פניתי אליו, אותו דבר, רק אם אני יודע למה הלקוח בכלל ביקש או פינה מזמנו כדי להקשיב לי. האם הוא שריין תקציב? והשאלה השלישית, האם יש לו איזשהו אירוע עסקי, קופה, שזה יכול להיות רגולציה בינלאומית, זה יכול להיות, סתם אני אתן, תכף אני אתן דוגמה, אבל משהו שחייב לממש את הפרויקט. ואגב, אני יודע שאם התשובה לשאלה 3 היא חיובית, אז התשובה לשאלה 2 בכלל לא מעניין אותי, כי אם התשובה לשאלה 3 הוא חייב, אז הוא ימצא תקציב. ואני אתן דוגמה, בארגון שמה שנקרא שטיפלנו בו, אומר לי איש המחירות, יש כאן הזדמנות לדאטה סנטר. עכשיו, מי שקצת מבין מה זה דאטה סנטר, יודע שזה לא נגמר בכמה שרתים, זה פרויקט של כמה מיליונים, ואיש המחירות אומר לי, הם עושים רמונד, הם עוברים בניין, אז הוא רוצה כרגע לעשות גם את הדאטה סנטר. עכשיו, אני צוחק, כי אני אומר, אתה מדבר על כמה מיליונים, אף אחד לא עושה רמונד בכמה מיליונים, לא צריך, תבדוק מה הסיבה. הוא בדק, והסיבה הייתה שבמקרה יש מכרז צהלי מאוד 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 גדול, והוא רוצה להשתתף בו, וכדי להשתתף בו הוא חייב לעמוד בקריטריונים. אז אנחנו מבינים שזה ה-compelling event, זה האירוע העסקי. אנחנו יכולים לראות כאן שתמונת המצב פה, שהתשובה לשאלה 3, ספציפית באירוע הזה, היא זה שאין אירוע עסקי. מה זה אומר לנו? אלכס, שוט, מה זה אומר לך? כן, אירוע עסקי זה אומר שבעצם הכל באוויר לדעתי. כמו שסבתא שלי הייתה אומרת, לוף גשף, תעזור אותך. עסקי אוויר, אפשר לדבר עד מחר. אגב, יש כנראה צורך, יש משהו, אבל כנראה לא כרגע, בסדר? לפחות על פי הנחת היסוד שלנו, על פי המודל. אני רוצה ברשותכם לעבור לאזור השני, לאזור הכחול. ובאזור הכחול אנחנו רואים ש4 לא מסומן, 5 מסומן ו6 לא מסומן. בואו נראה קודם מה השאלות. האם הלקוח ראה את הפתרון שלנו ואמר שמעניין אותי? התשובה היא לא. עכשיו, יכול להיות שהוא לא ראה או אמר שזה לא מעניין, זה כבר תלוי ברמת ההזדמנות. האם אנחנו יכולים לתת פתרון שלם? ופה אגב, שימו לב, עוד לא פגשתי איש מחירות בעולם שהתשובה על שאלה 5 היא לא. לא פגשתי, כי תמיד זה נגמר, ואני מכיר את ההוא במדינת היעד, ויש מישהו שיעזור לי, ויש לי חבר, ואני אסדר את זה, והכל בסדר. ופה צריך קצת לרדת יותר לרזולוציות, וצריך לערב גם את סמנכ"ל הכספים, כדי שנקבל תשובה אם זה רווחי, הכל בסדר. אבל אני עוד לא פגשתי איש מחירות שלא סימן כאן כחול, והנה, אתם רואים, עובדה, כי אין דבר כזה שזה לא מסומן בכחול. אגב, אם אני אנסה לנטרל את זה, זה לא עובד. גם הפאורפוינט משאיר את זה כחול. בסדר? ובסופו של דבר, שאלה 6 יותר קריטית, האם יש ערך עסקי, עסקי, ללקוח, אם יש ערך לפתרון שלנו מעל המתחרים, שמתחרים יכולים להיות גם איך הוא פותר את זה בעצמו, הלקוח עושה את זה בעצמו. אנחנו רואים כאן שהתשובות לשאלות 4 ו-6 הן לא. התשובה על 5 הן כן. במילים אחרות, אני לא רואה כאן כרגע, אם אני מחבר את התמונה הזאת ואת התמונה הזאת, ההזדמנות היא לא, איך אמר מי שאמר, לא מי יודע כמה. וצריך לשקול מה עושים. בסדר, עכשיו, לפני שאני עובר לאזור השלישי, טירן ברשותך, אני משוכנע שאתה עכשיו עושה ככה, שנייה כזה צ'ק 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 בראש, שולף איזה 30 מקרים, כך אחד שהיה דומה לזה. תן לנו רגע שנייה אחת, מה עשית בנקודה הזאת, אני עוד עובר לאזור השלישי. אבל זה וזה ביחד, תן לנו איזושהי דוגמה, שוב, אתה לא חייב להזכיר את שם הלקוח, אבל דוגמה תהיה טובה. תראה, הדוגמה שלי מגיעה מכיוון איש המחירות, שהוא מגיע ואומר, אני יודע לתת פתרון שלהם על מקומות שבהם דווקא שם לא היה לנו פתרון שלהם, ולא היה לנו אפילו פתרון חלקי. והיו לא מעט מקרים כאלה, וזה בדרך כלל מביא אותי למקום שבו ההזדמנות נופלת. כי לא מעט מהמקרים, כמו שאתה ציינת, אנשי המחירות מגיעים לפרויקט, לסולושן כזה או אחר, שאין לנו פתרון שלם, וגם אין לנו פתרון חלקי, כמו שציינתי, ושם אנחנו, ואתה מבין שאתה הולך להסתבך עם הלקוח, גם אם תהיה עסקה, כי הבטחת לו וחתמת לו, וכן הלאה וכן הלאה. אז דווקא המקומות האלה שחמש בצבוע בכחול, וארבע ושש הם לא, זה מקומות שבהם הזדמנויות היו נופלות.
לי יש דווקא דוגמה מארגון הנוכחי, מיטת, שבאיזשהו שלב החלטנו שאנחנו רוצים, אנחנו יצרני קומפוננט, אז החלטנו שאנחנו רוצים להציע את הפתרון השלם, אוקיי? והונחיתי לפתוח דלתות ולהביא הזדמנויות, וכמו באירוספייס, כל ארגון הוא מולטי ביליון, הצלחתי לאתר הזדמנות, הזדמנות שבעצם ממשית, יש שם פרויקט, באמת בונים מסוק וצריכים את הסיסטם, אוקיי? צריכים מערכת מזגן שלמה למסוק, והבאתי את זה לשולחן, ובעצם האם הלקוח ראה את הפתרון שלנו ואמר מעניין אותי, הוא ראה פרזנטציה, אמר וואלה, זה מתחיל להיות מעניין, אבל למעשה הפרזנטציה זה לא היה משהו שבנינו, זאת אומרת זה חלום, בלון. האם אנחנו יודעים לתת את הפתרון שלם? הלקוח ב-15 דקות של שיחת ועידה עם כל הצוות, ההנדסה וכולם אמר, טוב, אני רואה שאתם כנראה פעם ראשונה מדברים על הסיסטם השלם. וכמובן שלגבי ערך עסקי ללקוח, מעל המתחרים לא היה לנו בכלל. לקוח הבין את זה, אפילו שדחו אותנו לאיזשהו סאב-קונטרקטור אחר, שנוכל ביחד להביא את הפתרון, ופה בעצם אחרי שבועיים שלושה, שאלתי את כולם האם אני יכול להתקשר ללקוח, ומה שנקרא, הראשון להגיד לו, סליחה, שבזבזנו את הזמן, אני מבקש לרדת מההזדמנות בגבורה, על מנת לקבל הזדמנות אחרת, שהיא כן תתאים לארגון שלי. זאת אומרת, הארגון גם למד שאפשר להביא הזדמנות, אבל לא כל הזדמנות היא באמת הזדמנות לתת, אוקיי? אז זה קלאסי הדבר הזה. כן, אז מה קרה עם ההזדמנות הספציפית הזאת שציינת אותה? מה זה? מה קרה עם ההזדמנות הזאת? אני התקשרתי ללקוח ואמרתי לו, תקשיב, אנחנו ניסינו הכל, באמת, זה פשוט לא מצליח לנו, אנחנו לא רוצים, כי זה היה טנדר, ולטנדר יש זמנים, ובסוף של הליד טיים של המענה שלך, אתה חייב להציג פתרון שלקוח מצפה. ופעמיים תזכר אותי, אני כבר אמרתי, מה שנקרא, זה נמתח כבר, מה שנקרא, עד אין סוף, אני כבר לא יכול לחכות, התקשרתי, אבל אמרתי לו, תשמע, אני מתנצל, אנחנו לא מסוגלים לתפור את הפתרון הזה מבחינה טכנית, אני אשמח אם אני אקבל הזדמנות בעתיד, ולא קיבלתי אותה אף פעם. תשמע, לא פשוט לוותר, ותכף מעלה גורל ההזדמנות הזאת. אבל זה חייבים לדעת, אנשי מחירות לא מנוסים, שרצים אחרי כל הזדמנות ומנסים למתוח ולאנוס את הארגון, בסוף מקבלים את הניסיון הזה, ואני בעבר הייתי ככה, בסוף אתה מקבל ביטחון עצמי, ואתה אומר, אוקיי, לפני שארגון נופל מהצוק, תעצור. כי בסוף זה לא רק אני, זה לא אני נשרף, זה תא הטכנולוגיות. ואגב, אני רוצה לציין שבשבוע שעבר אני יצרתי אחרי שנתיים, זה היה ב-2018, בדיוק יוני או מאי, משהו כזה, יצרתי קשר, כל האנשים שמתחלפו, רק אני לא התחלפתי בתאת, ואני יזמתי קשר עם C-Level עוד פעם, ואמרתי, חבר'ה, היינו בקשר לגבי הזדמנות ככה והזדמנות ככה, יש את ההזדמנויות ממחלקות שונות, איירקראפט והליקופטר, ואני מבקש לחדש את ההזדמנות ונהניתי בחיוב. יפה. כן. ולפני שאני קופץ לאזור השלישי, כדי שנראה מה היה פה, תירן שאלה אליך. בסדר? שים לב. מה היו האתגרים, ואני אומר, היו הרבה צוותים בהיסטוריה שלך, אבל מה היו האתגרים של הצוותים שלך או של צוות במקום מסוים, בכל הנוגע, שים לב, ליצירת קשרים עם הדרגים ברמת ה-C-Level בארגון. אוקיי? מה שנקרא... עולם פוליטי מורכב. מה היו האתגרים של החבר'ה שלך? בדרך כלל ראשי הצוותים ומנהלי המחירות, ברוב הארגון מגיע להזדמנות מלמטה. כלומר, מאיש טכני כזה או אחר, שנמצא בגוף כזה או אחר, אם זה בתשתיות IT, אם זה באבטחת המידע, אם זה בכל גוף כזה או אחר. בדרך כלל ה-C-Level, שזה המנמרים ומעלה, מעדיפים לדבר עם C-Level בצד השני, אם זה עם סמנכ"ל מכירות, או בדרך כלל מנכ"ל. בשנים האחרונות זה הפך להיות בארץ רק עם המנכ"ל אני מדבר, כי רק איתו אני סוגר את העסקה, כי רק הוא יש לו סמכות בסופו של דבר להוריד את המחיר, או להתחייב לי על כך או על כך. אז בעצם זה היה אתגר מאוד גדול, להביא את הראשי צוותים, את אנשי מכירות, גם הבכירים וגם בכלל, במצב שבו הם יוכלו לעניין את ה-C-Level. אז זה היה בהחלט אתגר פוליטי לא פשוט,
זה בעצם היה קשור בשני דברים. אחד, באמת ביכולת של האיש המחירות ושל הארגון, ושתיים, בגיבוי שהארגון נתן לאיש המחירות. לא מעט היו פונים אליי, סילב, ואומרים, תשמע, בוא תגיע אליי לפגישה ונתקדם ונסגור, או לא, או בוא נתחיל איזשהו תהליך, ואני הייתי מגבה, די מגבה את האנשים שלי שהתקדמו איתם, וככה משאיר את הקדמו שם, ומשם באמת הצלחנו לצמוח. כי הצוואר בקבוק היה נהיה בסופו של דבר אצל המנהלים הבכירים בלבד, וכשאתה עובד עם עשרות ומאות ארגונים בשנה, אתה לא מצליח לחסות וזה גם לא נכון. בעצם אתה מסרס את כל התהליך שעשית ואת כל מה שנמצא מתחת, ובטח ובטח את מנהל המחירות, וכמו שאנחנו מבינים זה אנשים אגו שבסופו של דבר צריכים להרגיש שהם עשו והם סגרו את העסקה, וזה חלק מהפאשן והתשוקה שלהם להמשיך הלאה ולעשות את הדברים נכון. אז בעצם יש פה מעגל פוליטי שלם מול הלקוח, וגם בתוך הארגון, של איך אנחנו מפצחים את זה, ומצליחים להביא את האנשים ה-level יותר נמוך, ליצור מערכות יחסים ה-C-level. אם אני מסתכל ולוקח את מה שאתה כרגע אומר ומתרגם את זה לשלוש שאלות, אז הנה אפשר לראות את השלוש שאלות. שאגב, פה אנחנו יכולים לראות ששוב, רק המענה לשאלה 8 ידועה לנו. והנה, אני אקח כרגע, זה מה שנקרא אחד לאחד, האם יש לנו יכולת, שאלה מספר 7, האם יש לנו יכולת להשפיע על קבלת החלטות אצל הלקוח? זה פוליטי. זה להבין את החצר הפוליטית, במה שנקרא, את הפוליטיקה הארגונית, הפנימית, מנגנון, קבלת ההחלטות אצל הלקוח. האם יש איזושהי תמיכה ברמת ה-C-Level, כמו שאמרת, האם יש מישהו שם שאומר, חברים, תקשיב, הוא צריך להיות פה ושידבר ואני רוצה שיציג? ושוב, רמת התמיכה הזאת צריכה להיות ברמת ה-C-Level, אבל גם ה-C-Level צריך להיות קרוב למקבל ההחלטות, אם הוא לא מקבל ההחלטות. ואני אוהב לקרוא לשאלה מספר 9, are we on the same page? האם אנחנו באמת על אותו דף? כשאני אומר על אותו דף, אנחנו מחזיקים באותו סט אינטרסים, אוקיי? נקרא לזה ככה, או משיקים ברמת האינטרסים, כך שבאמת אפשר לעשות משהו. עכשיו, ספציפית בהזדמנות הזאת, אפשר להבין שהמצב שלה הוא לא משהו. בסדר? הוא לא נמצא במצב טוב, אבל פה קבלת ההחלטות במודל הזה שאנחנו מדברים עליו, והיופי שוב, החדשנות, אני יכול להסתכל כרגע על המודל, אני לא חייב לדעת את כל הפרטים, אני יכול להגיד, חברים, יש לי רק שאלה אחת. אני לא אשאל את הכל, אבל יש לי שאלה אחת. האם ההזדמנות הזאת, הסנפשוט, התמונה הזאת שאני רואה כרגע מול המסך, הוא כבר אחרי מחצית מזמן מחזור החיים של העסקה, או הוא בהתחלה? כי אם הוא בהתחלה, אז אנחנו יכולים להתחיל לכוון את אנשי המחירות, כשטירן אמרת כלים ולעזור, להתחיל לכוון את אנשי המחירות, מה חסר, ומה הפעולות, סט הפעולות שנדרש כדי לבנות ולעבות את תוכנית המחירה. וככל שהארגון הוא יותר גדול, זה דורש מאיתנו צוות מחירה יותר גדול, ורמת צוות מחירה הכוונה גם בתומכי המחירה, וגם יותר מאמץ, שזה אומר כולנו צריכים להתאמץ יותר, בסדר? ואם זה נמצא אחרי מחצית או שליש, אז אנחנו נמצאים בצרת אחר, ייתכן וצריך לוותר. פה אנחנו, לצערנו ויתרנו. מה שנקרא, ההמלצה הייתה פה לוותר, אין מה לעשות, בסדר? אלכס, כמו שאמרת קודם, על שאלה מספר 5, הייתי צריך לוותר, כי הייתי אמיץ להגיד, פה אני אומר, התשובה הייתה חיובית באמת, ונבדקה, אבל אין הבנה. בסדר? ואם אני אתן דוגמה אחרת אמיתית לחלוטין, תשימו לב, הנה מקרה נוסף, תראו, מאוד מאוד דומה, שאלה מספר 2 אני מזכיר, זה אם הלקוח שריין תקציב, אבל מכיוון שיש לו אירוע חיצוני קופה, אז הוא ימצא תקציב, אותו תמונת המצב, אם אפשר להתחרות באופן אפקטיבי, אבל, חברים, הנוף הפוליטי בידי, אני מכיר את הנפשות הפועלות, אני מכיר, עובר זמן, איך אמרת אלכס קודם, יצרתי קשר אחרי שנתיים, לא התחלפו יותר מדי אנשים, אני יכול לעשות. הבדיחה הפנימית שלי תמיד שחבר'ה, מספיק שיש לי 7, 8 ו-9, אני מוכר חולצות גאפ מזויפות בכל חברה שאתם רוצים, מכשירי קוקה קולה, מדפסות, מה שבא לכם אני שם שם. כי אני מכיר את כולם ואני מיושר. במקרה הספציפי הזה אנחנו מבינים שהתשובה הייתה חיובית. בסדר? כאן זה תמונת מצב שאומרת לי, חברים, ללחוץ לסגירה. ומה יפה פה במודל הזה? זה הנה כאן השאלות כאן נמצאות לפניי. מה שיפה במודל, שוב, זה תראה, אמרת את זה בהתחלה, זה סט של שאלות ששואלים בצורה מסודרת, אבל מה יפה במודל הזה? יש לי כאן חדשנות ויזואלית, אני יכול בסנפשוט אחד להסתכל ולהבין מה תמונת המצב, וזה מייצר שפה ארגונית משותפת.
היופי אגב, ואני אומר, זה מה שיפה לי במודל הזה, זה שאיש מחירות משאיר לי הודעה, בוואטסאפ, אני הולך לעבוד על 4. זהו, לא צריך יותר מזה שום דבר. אני עכשיו מה שנקרא, איזה לקוח, מה חסר, תן לי סנאפשוט, ואגב, אם אפשר לעשות את זה בצורה מצוירת, מצוין, לא גם סט של נקודות, זה גם עובד טוב. אבל זה יופי במודל ובחדשנות הזו. ופה הייתי רוצה, תירן, לשאול לך, מה לטעמך, אוקיי, זה מנהל קשרי לקוחות ברמה גבוהה? קודם כל, זה 7-8-9. זה למפות את הארגון, זה להכיר את הלקוח על בוריו, להכיר את המקבלי ההחלטות, לדעת להגיע לכולם, לדעת לחבר את כל הקצוות אצל הלקוח. זה אחד הדברים הכי משמעותיים כשמישהו מנהל קשרי לקוח לאורך זמן עם לקוחות. אז זה לא קשר אישי, אלא זה הבנת האתר, הבנת הלקוח ברמה הוליסטית, מלמעלה ועד למטה. 360. אז זה קודם כל. ולאחר מכן, תראה, אני מאמין מאוד בהתמדה ובשיטתיות. דיברנו על זה, על התמדה ועל מתודה, שזה בעצם אותה מילה בהיפוך אותיות. ואנשי מחירות שמעבר לכישרון, שזה חייב להיות האישי ואינטליגנטי וכולי, והכרה והבנת הצרכים, והבנת הטכנולוגיה ויכולת מחירה ומשא ומתן וכל מה שקשור מסביב, שזה go without saying, אבל איש המחירות או מנהל קשרי לקוחות שידע להוביל בצורה מסודרת, מתודית, את כל הארגון, כצוות, לא רק כבודד, כל תומכי המחירה, הפריסלים הרלוונטיים, אנשי האנזון, הפרופשיונל סרוויסיס, ותזמן אותם בצורה הנכונה, המדויקת לאורך תהליך המחירה, אנחנו מדברים על תהליכי מחירה שהם חודשים, לעתים יותר, אז זה בעצם מישהו מנהל קשרי לקוחות אצלי ברמה גבוהה. שנקרא... תכף הכנת לי את השקף הבא, מה שנקרא לא זה. שימו לב, מה ה-SOS עושה? ה-S לוקח את התפיסה שאומרת, אם אני מחלק את המחירה, את מחזור המחירה שלי, לשלושה חלקים עיקריים. החלק הראשון, שבו אני מבין את הדרישות של הלקוח. החלק השני, שאני מציג את הפתרון ואני עובד עם הלקוח על הפתרון, שעושה לו טיונינג. והחלק השלישי, מה שנקרא הצעת המחיר, סגירת העסקה, מסע ומתן, הסכמים נוספים, אדנדומים כאלה ואחרים. כשהזמן המושקע הוא, אף פעם הוא לא אפס, אבל הוא או פחות או הרבה יותר. אפשר לראות שבמחירה, נקרא לזה נורמטיבית רגילה, הגרף מראה על עלייה ברמת האנרגיה והמאמץ הארגוני. שימוש במתודה ומודל, כפי שאנחנו רואים, כרגע הצגתי את ה-SOS, בסדר, יש נוספים, זה לא המתודה היחידה, אבל המתודה שאני אוהב אותה ועובד איתה שנים, במתודה הזאת אני מוצא שאני משקיע דווקא יותר מאמץ בהתחלה, אבל אני גם מקבל איפשהו פה, עוד לפני שאני מתחיל את הפתרון, אלכס, אני מתחבר למה שאתה אמרת. בדקתי אם יש לי אפשרות לתת דליברי, עשיתי את זה פה, אני יכול להחליט לנטוש כרגע את העסקה, ואם אני נוטש את העסקה באומץ רב, אני בעצם חוסך זמן. Less is more, זה אומר, מתוך 10 הזדמנויות, אני אעשה ditch על 3. כרגע, אפשר לחזור על זה אחר כך, אבל אני אמקד את הזמן שלי, ובזה אני אשיג hit ratio יותר גבוה. ואם אני רוצה לסכם את הנקודה הזאת של ניהול הזדמנות, שאולי אחד הדברים הכי, איך אומרים, קשים, יש בהם הרבה מאוד תשוקה, בסדר, ואנרגיות, בשונה אולי נקרא לזה מתהליכים אחרים שאפשר למצוא בחלקים אחרים, כי למשל בתכנון, אם אנחנו מדברים על תכנון מחירות, אנחנו יכולים לראות פחות פשן, פה זה פשן, זה עסקה על השולחן, ואיך אומרים, תירן, שאלה לי אליך, מגיע איש מחירות, עבד קשה, דיבר עם כל הנפשות הפועלות וכו', אבל אתה רואה תמונה שהליד הזה לא הולך להיות ליד, והוא אומר כן, ואתה בסוף מחליט ולשם הולכים, ואז יש איש מחירות נורא נורא, איך אומרים, אני לא רוצה להגיד את המילה מבואס, אני רוצה להגיד את המילה הרוס, אוקיי? כי לא נותנים לו להביא את זה לתוך הארגון, ושוב, ככל שהוא יעשה יותר בכיר, הוא יבין את מה שאתה אומר. אז פה אני שואל אותך, בנקודה הזאת, איך טיפלת במשברים האלה? ובטח היו המון כאלה. איך כן. הבאת את האיש לחשוב אחרת? כן. תשמע, אני מסוג המנהלים שתמיד היה מסביר לאנשי מחירות וגם משמש להם כקואוצ'ר, ולא מעט הייתי משקיע בתוך העניין הזה זמן ומאמצים, שבאמת להסביר לאיש מחירות את המתודה,
ולהראות לו שמה שהוא חושב הוא טועה, כי הוא מואב בעצם ברעיון של עצמו ובעסקה, אבל גם היו לא מעט פעמים שנתתי לאיש המחירות להתרסק במרכאות כפולות על העסקה, ואז משם לבוא איתו לתהליך של ללמד. אבל לא מעט פעמים מהנוגו שהייתי אומר, זה היה באמת בלהסביר לאיש המחירות, כי זה אנשים חזקים, עם תשוקה, עם אגו, עם רצון למכור, עם רצון להסתער קדימה, אתה לא יכול לחבוט אותם בזה שאתה אומר להם, חבר'ה, אני לא מאשר לכם לגשת. זה באמת היה לקחת את מה שאתה אומר בצורה מסודרת ולהדריך אותו, ובאמת בתהליך של, של אבולוציה של, ה, של העסקאות הבאות והזדמנות הבאות, ראית את הדברים באים מידי ביטוי. אני חושב שחלק, אגב, סליחה שאני מתפרץ פה, פשוט רק להשליך. אני חושב שחלק מההצלחה בהובלת הזדמנות, או בעצם בניהול הזדמנות, זה לעשות identification של ה-opportunity, כן, של ההזדמנות, ואחר כך גם qualification. אנחנו נופלים הרבה ב-qualification, מדלגים על השלב הזה בעצם ורצים קדימה. כן, אנשי מכירות. אני גם אמרתי לאנשי מכירות שלי, גם בארץ, בחברה הקודמת כשעבדתי, וגם בסין, שאנחנו חייבים להחזיק את הפייפליין של הלידים גדול, בשביל לדעת להתביית על, רק על אלה שאנחנו באמת יכולים להביא עד הסוף. כי באמת שכמות הזמן והאנרגיה שאנחנו משקיעים, אגב, כל הארגון, גם איש מכירות וגם המנהל, ומנהל של המנהל אולי, עד המנכ״ל, מדובר במאמצים מאוד גדולים, וחשוב מאוד בניהול הזדמנות לאפיין אותה, וגם לעשות קווליפיקציה. האם ההזדמנות הזאת מתאימה לארגון? ההזדמנות הזאת היא בסוף כזאת, שיודעת להביא כסף לארגון, וגם כמובן לענות על הצורך של הלקוח. ומכאן כל איש מכירות חדש שבא בעצם צריך לעבור את האונבורדינג הזה ולדבר באותה שפה של הארגון, ואז אנחנו נחסוך את הזמן ואת האנרגיה, וכמו שיגאל אמר לי, אני לא רוצה פגישה, סתם פגישה שישמחו לראות אותי שם בבואינג, כן? אני רוצה את הפגישה עם המקבל החלטות, יהיה לך יותר קשה לקבוע אותה, אתה תעבוד יותר קשה, תהיה מתוסכל, אבל בסוף נגיע לשם. ואני מאוד מבין את זה ותומך. שנקרא תודה רבה. אני מזכיר לי למה שנקרא, הנה המתודה השלמה, המלאה, בסדר, יש לא מעט מתודות, זה המתודה שאנחנו עובדים איתה, אבל היא באמת לוקחת כל איש מכירות, כמו שעכשיו אלכס אתה אמרת, כל איש מכירות צעיר, מכניסים אותו תחת לאיזושהי תירונות יחידה, לא פשוטה, שזה צריך להתקיים כדי למכור יותר. כי בסופו של דבר, אז איש המכירות אולי הוא איש החנית, והוא באמת מי שעושה את ה... שוב, אני כאיש מכירות, יש לנו פה טירן איש מכירות, אלכס איש מכירות, יש פה אנשי מכירות נוספים בוובינר, אחרים גם ישמעו. אנחנו אוהבים לחשוב שאנחנו מובילים את הארגון וזה בסדר, אבל בסופו של דבר לא נצליח לעשות שום דבר לולא, אוקיי, חיזוק. ואני מדבר כמובילי המכירות, לולא חיזוק כל מה שאנחנו רואים כאן. אז אחד, קודם כל בואו נפתח אם יש שאלות נוספות, או אם מישהו פה נמצא על הקו ורוצה לשאול משהו, אני גם, דפנה תעזרי לי בבקשה, אם אני כרגע לא יודע איך לשים את הצ'אט, אז יש משהו שרץ בצ'אט או משהו שאפשר לשאול, אפשר לשאול, ואם לא, זה גם טוב, אבל בואו נראה אם יש לנו משהו. אני פה. אין בעיה. שקט. אני רוצה תמיד לומר את זה, משפט של נתן, בטח תראה, אתה זוכר אותו, אל תתבלבל בין פשטות הכלי למורכבות ההטמעה. זה אולי משפט שאתה זוכר מהכירות שלך עם נתן, שאומר משהו מאוד פשוט. כן, אבל זה נכון, אתה יודע, הכלי הוא פשוט, להטמיע אותו לוקח המון, המון, המון אנרגיה, לאו דווקא זמן, המון אנרגיה, המון עקשנות, ופה אני אומר, אני מתחבר למה שאמרת, התמדה ומתודה, תירן, ההתמדה זה שם המשחק, אפשר גם לנצח מימה בתוך הארגון את ההתמאה של הדברים האלה, כי כשלא עושים את זה, מאוד קשה אחר כך לנצח בחוץ, מאוד קשה, יש מספיק מתחרים טובים וראויים. הקורונה גם עושה לנו עכשיו סוג של בית ספר, ככה אנחנו רואים עכשיו יפה מאוד שכולם מתחילים, איך לקוחות אומרים, נזכרת בי, רמת טלפון, מה קורה? זה גם קיים. אז זה חשוב. אז יש לי שאלה אחת, שיכולה, שבאמת אני סקרנית לגביה. כשאתה בא עם המתודה הזאת לחברה, מה אתה צריך בעצם ממנהל המחירות, או סמנכ"ל המחירות, מה אתה צריך ממנו להכין, ומה אתה צריך ממנו
כדי שההטמעה הזאת ושהתהליך הזה יעבור בהצלחה. וואלה, אני מה שנקרא באמת קצר, כי יש לנו מספר דקות, אנחנו כן, רוצים לסיים. בקצרה, אבל לפחות ככה... אין בעיה, בסדר גמור. תראי, בקצרה, בסופו של דבר, אני לא צריך שהוא יכין שום דבר, אני צריך שהוא יחשוף בפניי, ויראה לי כיצד הדברים מתנהלים היום. אני צריך להבין אם אני חוזר למתודה, בסדר? אני ברשותכם אקפוץ חזרה לפה. אני צריך להבין איך הממפים היום, איך הדברים נראים, כיצד מנהלים את הפיים, איך ניהול ההזדמנות מתבצע בכל ארגון, זה משהו אחר. אני רוצה להבין את זה. מה סגנון תוכניות התגמול? רוב הארגונים, ופה טירן מכיר את זה, רוב הארגונים יבואו היום לטירן כמומחה ויגידו לו, טירן, תגיד לי איך אני, בוא תן לי תוכנית תגמול יותר טובה לאנשי המחירות, ובגלל זה הם יעבדו יותר טוב ויביאו יותר הזדמנויות. כשהתשובה בעצם תמונה ברחב יותר. אז אם את שואלת אותי מה הוא צריך להחיים, הוא צריך להיות פתוח, הוא צריך להראות לי את הכל, את כל הנקודות הפחות טובות. כשאנחנו מגיעים, אנחנו מגיעים בסופו של דבר עם, עם מתודה מאוד סדורה של מה מחפשים. ותמיד אנחנו מוצאים, תמיד מבחינתי, כמו חוק 80-20, מתוך 10 נקודות, יש 2 נקודות שהן הכי קובעות, עליהן צריך לעבוד, בדרך כלל גם זה מתחיל לסדר את כל השאר, לפי סדר. אז סוג של 80-20 מלווה אותי כל החיים. אז אני אומר, נמצא את השתיים הכי מדממות, נטפל בהן, ומשם הדברים איכשהו מתחילים לרוץ בצורה מאוד יפה, בצורה שהיא טובה. אני באמת אסכם בקצרה ואומר שזה היה המפגש השני בשבוע הבא, יש לי עדיין רצון אז להביא, אלכס, אתה יודע את מי אני רוצה להביא? אני מקווה שאנחנו נצליח לשלוף אותו מאיפה שהוא נמצא, אם לא, אנחנו יודעים שהוא ברוחו איתנו, אבל בשבוע הבא נדבר על הנושא של תכנון שנתי, מסודר, איך מביאים את היעדים, איך בונים תוכניות, עד בסוף בסוף שזה מגיע למה אני עושה בשבוע השישי של אותו רבעון בבוקר ומה אני עושה אחרי צהריים. אני רוצה להודות לכם פה, אני רוצה, טירן, להודות לך מקרב לב שפינית לנו את הזמן, המון תודה, זה לכל דולי. שלי, שמחה. בסדר, אלכס, אני גם מודה לך על ההשתתפות הפעילה. מצד שני, תמיד שאתה מגיע, יש תמיד שמח ואתה יודע להרים את החדר, אז גם לך, מה שנקרא, תודה. בכיף. ותודה פה דפנה ולצוות שעזר לי פה להרים את הוובינר. אני מרגיש שיש הרבה מאוד תוכן והרבה מאוד ידע שהוא עבר, ואני חושב שמי שיקבל, גם הצעירים, גם המנוסים, יהיה להם קצת יותר כלים להסתכל על הדברים ולבחון איך הם מנהלים את ההזדמנויות פנימה, ולהתחיל לחקור איך עושים את זה בצורה יותר טובה. זה הטלפון הנייד האישי שלי, זה האימייל האישי שלי, וזה הלינק, ותמיד אפשר לפנות ולשאול, ועוד לא נלדה שאלה שאני לא עונה עליה, גם כשאני, ואני גם יודע להגיד שאין לי מושג איך עושים זה. אז לא מעט. אז המון המון תודה לכם, באמת שהצטרפתם, ושיהיה לכם המשך שבוע נפלא. תודה. תודה נועם, תודה רבה לכולם שבאתם. להתראות. תודה.